שמחה להזמין את משה כחלון לשיחה עם העיתונאי דרור פויר. שלום. שלום רב. מה שלומך? טוב. יופי, תשמע, אנחנו לא נדבר פה תעמולת בחירות, למרות שזה 21 יום לפני, לא נגיד את המילה כולנו על כל הטיותיה. כולנו, כולכם, כולך, כולה. מטעות אל תגיד. תשמע, זה כנס פה של, אנחנו בכנס של יזמים צעירים, או לא צעירים, יזמים, ורוב, אני יכול להאמר, רוב הציפורניים שלהם כבר חולות עד המרפקים. קשה להיות עסק קטן בישראל. עסקים הקטנים הם פורסם עם 99% בעצם מכלל העסקים בישראל, זה עסקים קטנים, 40% מהפעילות העסקית בישראל זה של עסקים קטנים, ועדיין המדינה, אתה יודע את זה טוב, לפחות כמוני, יושבת עליהם, עורקת אותם. יש לך איזה בשורה, אתה רוצה... כן, יש לנו בשורה, זאת אומרת, זה כתוב, יש לנו תוכניות, ומופיע במצע שלנו שאפשר לראות את זה. הבעיות המרכזיות שאנחנו רואים בעסקים הקטנים זה אשראים ורגולציה. זה שני הדברים שמכבידים על העסקים הקטנים כל יום. בנושא אשראים, כרגע, עסקים הקטנים מעסיקים שליש מעובדים במשק. שליש מעובדים במשק, והאשראי שהם מקבלים זה 3%. זאת אומרת, 3% מקבלים אשראי. ולכן צריך ממש, כמו שמגבילים או קובעים מכסה, להגדיל את האשראי הזה. האשראי הזה הוא מחולל צמיחה מספר אחד. אנחנו יודעים שעסק קטן הוא מחולל צמיחה הרבה יותר מעסק גדול. נכון, כי... אבל אנחנו גם יודעים, אני, סליחה שאני כותב אותך, אנחנו גם יודעים שאחת מהבעיות הכי גדולות של ה... גם של משקי הבית וגם של העסקים הקטנים, זה בדיוק זה, זה בדיוק האשראי. אנשים קוראים תחת, תחת החוב שלהם, אז אולי אשראי בלתי, אולי אשראי קל, זה אולי זאת לא התשובה הנכונה. לא, לא, אשראי צודק. לא יכול להיות, כן. לא יכול להיות שיבוא בן אדם שהוא מחובר שם במוסדים ויקח 800 מיליון או מיליארד או 500 מיליון וישקיע אותם בצורה בלתי אחראית ויקבל תספורת. ועסק קטן שרוצה לפתוח עוד אגב בבית קפה שלו ורוצה 250 אלף שקלים, אז יחתימו אותו על הערבויות של הסבתא שלו גם. אז צריך לעשות קצת צדק בסיפור הזה, ואנחנו יודעים שזה משהו עקום. זה משהו עקום בבנקאות, זה משהו עקום בחוסר, בהיעדר תחרות. אני חושב שכל המערכת הזאת היא עקומה. דבר אחד זה אשראי, דבר שני זה רגולציה. אבל אני אומר לכם, אנחנו מדינה מבחינת הרגולציה, ממש חצי רוסיה. אנחנו צריכים להגיע לאמריקה. אמריקה, ההבדל בין אמריקה לישראל הוא הבדל אחד. באמריקה הכל מותר חוץ מה שאסור. פה הכל אסור חוץ מה שמותר. אם אתה רוצה לפתוח בית קפה, אז אתה אומר, אני רוצה למכור הפוך, לך תקבל אישור למכור הפוך. אני רוצה למכור אמריקנו, לך תקבל אישור לקבל. זה לא הגיוני. תגיד לי, אני רוצה לפתוח עסק, אני רוצה לפתוח טלוויזיה. תגיד לי, מותר לך לשדר הכל חוץ מהסתה, פורנוגרפיה ואלימות. אבל אצלנו, אתה רוצה לפתוח טלוויזיה, דרמה, סוגה אלית, עברית, רוסית, אנגלית. אי אפשר פשוט, זה לא הגיוני. אתה צודק. חלק בעייתי, אולי אפילו יותר מהרגולציה שהיא מקשה על הפתיחה ועל הטיפול של העסק, רוב העסקים הקטנים והעצמאים הם סובלים דווקא בצד השני של ה... אם חס וחלילה העסק שלהם נסגר, עצמאי לא יכול לקבל דמי אבטלה, אין לו זכויות, תנאים סוציאליים, תנאים פנסיוניים, אין לו, כמעט אין לו שום דבר, אין לו שום רשת ביטחון, וגם זאת בעיה, כי יזם יכול להיות, אם הוא מוצלח, הוא יזם סדרתי, אבל אם חס וחלילה פעם אחת הוא לא מוצלח, אז הוא נופל לבורות שקשה מאוד להתרומם. כן, אז שוב, לא בגלל שעוד מעט בחירות, אבל זה גם מופיע אצלנו במצע, הנושא של דמי אבטלה לעצמאים. ואני רוצה לנסות להסביר, תראו, שכיר שמשלם ביטוח לאומי, אין לו הפרשה לאבטלה. לשכיר, סליחה, יש, לעצמאי אין. מה שאנחנו הצענו, להפריש שעצמאים שמשלמים ביטוח לאומי, שיפרישו את רכיב האבטלה. אם אחרי שנה הם יוכלו לקבל כסף, זה יעלה למדינה, המאצ'ינג, ההשתתפות, 400 מיליון שקל, ואם אחרי 4 שנים, עד שהקופה תתמלא, כי יש שתי אופציות. יש כאלה שאומרים, תשמע, עצמאי יפתח ויסגור וכל הדברים האלה, הרי תמיד חושדים בכולם. אומר, יפתח ואחר כך מיד יסגור ויקבל דמי אבטלה. אז נתנו גם חלופה שעולה רק 135 מיליון שקלים. אחרי 4 שנים, הקרן מתמלאת, קרן לעצמאי מתמלאת, אבל במדינה, בתוך המדינה, בתוך הביטוח הלאומי, כי כל הזמן האוצר מציע, תקימו קרן נפרדת. קרן נפרדת לא צריכים אתכם כדי להקים קרן נפרדת. אבל יצאנו קרן בתוך המדינה, בתוך הביטוח הלאומי,
שעצמאים יפרישו את הרכיב של אבטלה, ואחרי 4 שנים יתחילו לקבל, שהקרן תתמלא. אם יקבלו אחרי שנה, סליחה רגע, אם יקבלו אחרי שנה, זה עלות של 130 מיליון שקלים, סליחה, 400 מיליון שקלים, אחרי 4 שנים זה עלות של 400 מיליון שקלים. כשלקחים את ה-130 ומכפילים ב-3, אתם מבינים למה כל שנה זה 130 מיליון שקל. יפה. טוב, בוא שנייה נדבר רגע, בכל זאת אתה הולך מתעתד לתיק האוצר, ובהצלחה. הסוגיה, או לא הסוגיה, הסוגיה הכלכלית המרכזית בישראל, לבד מהדיור, שנגיע אליו עוד שנייה במילה, זה... אתה לא מול המסך, אני מול המסך. אז לא יודע, יש לנו 4-30, יש לנו זמן. אז יש את העניין של הגז הטבעי, נכון? שזה סוגיה אולי הכי מרכזית, אפשר להגיד, בתולדות הכלכלה הישראלית. ודווקא שמה, אתה יש לך מניעה, או לא, חלילה, אני לא חושד בתואר כוונותיך או בשום דבר. איך ממציאים דברים ומאמינים? למה ממציאים? קובי מיימון הוא... מה זה קשור לקובי מיימון? מה זאת אומרת, מה זה קשור? כל מה שלא תעשה... רבותיי, מונופול זה מונופול. אין פה, מי לא מכיר אחד את השני? זה היה אותו בצבא, זה היה אותו באוניברסיטה, זה היה אותו בזה. האמירות... אני לא מכיר רף טייקון גז. סליחה, האמירות... אני לא מכיר, הייתי בצבא, לא מכיר רף טייקון גז. האמירות... אף אחד. תקשיב, אני אתן לך תכף כמה שמות שאתה מכיר. האמירות והמעשים הם החשובים, ואני אמרתי, מונופול זה מונופול. מדינת ישראל לא יכולה לחיות תחת מונופול אנרגיה. לא יכולה, זה אנרגיה. זה לא מונופול אפילו של בזק. ולכן צריך לאמץ את מסקנות גילו. אמרתי את זה חד משמעית. לי יש ויכוח מקצועי, אם כן פיקוח או לא פיקוח. ואני אגיד לכם, אני אערב אתכם ואני אשתף אתכם במחשבה. ברגע שאנחנו עושים פיקוח, תמיד המחירים מתיישרים כלפי מעלה. ואז אפשר במסגרת תחרות לקבל מחירים יותר נמוכים. זה ויכוח מקצועי. אני אומר פיקוח במקרה קיצון. ראינו שלא הצלחנו להשתלט על המחירים באמצעות תחרות, בוא נייצר פיקוח. ואני אתן לכם דוגמה קצרצרה ממש מהסלולר. כשזה היה 50 אגורות לדקה, והחברות הסלולר ראו שאני נחוש ואני הולך על זה עד הסוף, הציעו לי בוא נוריד 20 או 25% ונכניס את זה לפיקוח. ב-30 אגורות. תראו לעצמכם שהייתי מסכים, מאז מ-50 ל-30, הייתי מקבל מחיאות כפיים עד דימונה. אבל אם הייתי מסכים להכניס את זה לפיקוח, ל-30 אגורות, היום אנשים משלמים, לא יודע, 0.5, לא יודע אפילו כמה עוד, מדברים. אז לכן הפיקוח, ואני אמרתי, תנו לתחרות לעשות את שלה. לא הצלחנו, אולי נכניס את הפיקוח. לכן הפיקוח לא תמיד הוא טוב, הפיקוח מיישר את הבחירים כלפי מעלה. לא דין פיקוח בסלולר, כדין פיקוח בגז. אולי במשק קטן כמו ישראל, אולי תפתוב מונופול. מחירי החשמל, יש פיקוח. יש פיקוח, נכון? פיקוח ממשלתי. למה רוצים לפרק את חברת חשמל? אני חושב שזו טעות. מה, לפרק את חברת כן? חשמל? אתה מה אתה רוצה להפסקות חשמל כל יום? אתה יכול לחיות עם המונופול הזה? כן. בסדר, אני לא אומר לפרק לעוד 10 חברות, אבל... מחירי החשמל בישראל הם לא גבוהים יחסית לעולם. אנחנו סובלים מפחות הפסקות חשמל יחסית לעולם. אחלה חברת חשמל, מה רוצים ממנה? דרור, אני בא ואומר, מונופול זה דבר רע. מונופול הוא לא מתייעל, מונופול הוא לא נותן שירות טוב, כי הוא מונופול. כי הוא מונופול, הוא לא מדיד גם, הוא לא נמדד, כי אין בנצ'מרק, אם מה תשווה אותו, אם הוא לבד, אם מה תשווה אם הוא טוב או לא, איך תדע אם הוא טוב. לכן מונופול זה רע לכלכלה. אבל באופן עקרוני, אני חושב שצריך לפרק את המונופולים, גם בבנקאות, ואנחנו לא יודעים ש 75% מהנתח שוק נשלט על ידי 3 בנקים. מישהו לא מבין שיש פה ריכוזיות, מישהו לא מבין שאתם משלמים עמלות גבוהות, עמלות יתר, מישהו לא מבין שאתם משלמים ריביות גבוהות, בגלל היעדר תחרות, אבל אף אחד לא מדבר על זה, ואף אחד לא מדבר על זה. אז בוא נדבר שנייה על הבנקים. אתה בעצם רוצה, המלחמה בבנקים, מלחמה ראויה, אבל עכשיו אנחנו חוגגים, אם אפשר לקרוא לזה, כמה, 10 שנים לרפורמת בחר, נכון? משהו כזה, היא לקחה את הקופות הגמל מהבנקים, העבירה אותם בדיעבד, אנחנו יודעים שהעבירה אותם לטייקוני, ומצבנו רק הורע. איך אפשר למנוע מצב כזה, שאותו דבר יקרה, במקום להעביר את זה, את הקופות גמל, עכשיו להעביר את כל האשראי, ואז כמו שהיום אנחנו עבדים של הטייקונים שמחזיקים לנו את הפנסיה, אבל מחר אני עבדים שלהם שמחזיקים אותנו באשראי, והאשראי, כמו שדיברנו מקודם, הוא
אחת מהרעות החולות של המשק הישראלי. אבל ברגע שאתה יוצר תחרות, אתה לוקח את כרטיסי אשראי ואתה מפריד אותם מהבנקים, יצרת עוד שלושה מוקדים של אשראי. הרי מה קורה לבעל עסק? בעל עסק הוא הולך לדיסקונט, הפועלים לאומי, ובזה נגמרו הבנקים. בסדר, אז הוא הולך לא יודע מה, לתשובה, מה ההבדל? לא, יהיה הבדל גדול, תחרות, מה ההבדל בין פרטנר, סלקום ואורנג' וגולן ואוטומובייל ורמי לוי ויופון וזה, ויש הבדל, עובדה אתה רואה שיש הבדל. התחרות היא הידידה הכי טובה של הצרכנים, אסור לזלזל בזה. לבוא ולהגיד עכשיו, אני לא אתן כי יהיו עוד שלוש, שיהיו עוד שלושה, אז מה? ורפורמת בחר שהוציאה את הקרנות, אז מה? רצית להיות אצל שלושה בנקים, היום אתה את שלושה ועוד חברות ביטוח, אז הייתי מוסיף עוד חמש. בסדר, אבל אתה יודע שאם חברת סלולר נופלת, הנזק למשק הישראלי הוא מינימלי, אבל אם בנק נופל חס וחלילה, המשק הוא הרבה יותר, הנזק הוא אני רוצה לומר לך שאני לא מאחל לחברת סלולר ליפול, תאמין לי, חברת סלולר היא חברת סליקה יותר, לא פחות מבנקים. אז לא לזלזל בחברות סלולר, הן חברות חשובות וחברות שבאמת היציבות שלהן חשובה לנו בכלל כחברות גדולות במשק. לא להיבהל, אני אומר לך דרור, באמת בצורה הכי גלויה, כל הזמן מפחידים אותנו. ועד היום, גם בגלל זה אנחנו תקועים במנהל. כל הפחדים הכי גרועים תמיד מתממשים, לא? לא, לא. תראה, דרור, פחדן מת 100 פעמים. אמיץ מת פעם אחת. יפה מאוד. לכן אני אומר, קבל החלטה, גם רשות מן המקרקע ישראל, תפרק את זה, די, 94% בזה, אתם תראו את זה היום. ואני אומר לכם, לא קראתי את הדוח של המבקר, באמת שלא קראתי אותו, אין לי ספק. הנה, ותבדקו אותי, זה יהיה בעוד 4-5 שעות, שאחד, המרכיבים הכי חזקים במשבר הדיור, זה רמי. בגלל שהוא גם יוזם, והוא גם מתכנן, והוא גם משווק, והוא גם הכל עושה. אין דבר כזה, רבותיי, זה מונופול, מונופולים זה כשל. מונופולים זה כשל. לכן אני אומר, צריך לפרק, צריך לפחד. והבנקים צריך להכניס תחרות לבנקים, להפסיק לפחד. צריך להכניס תחרות. ולחברות הביטוח להכניס תחרות. כל הזמן אומרים לנו, אם תפרק את הבנקים, יהיה לך יותר בנקים. אני לא מפרק את הבנקים. אבל אם תפרק את מינהל מקרקעי ישראל, לא יהיה יותר אדמה. אתה פשוט מעביר את זה ממקום למקום. אבל אדמה לא משווקת. מה, זה ששומר את האדמה אצלו? 94%. רבותה, רק צפון קוריאה, ונדמה לי קובה יש להם ברמה הזאת של 94%. כבר לא ליפן, ואף מדינה בעולם אין לה את האחוזים שאנחנו מחזיקים. זמננו תם. ידעתי. כן. תודה רבה. אבל תודו שלא עשיתי פוליטיקה, הבטחתי לו בחוץ. כל הכבוד האמת, כל הכבוד.